יחידת מגלן ויפתח יהווה, זיכרונו לברכה. שישי לנפש שנה שמינית. סיפור ראשון, פתיחת שנה ויחידת מגלן. ביום ראשון פתחתי את השנה שלושים ותשע. מאות בני נוער מכל הארץ, כולל צפת, באר שבע וירושלים, הגיעו ועמדו דקה דומייה לזכר הבוגרים שלנו שנפלו מלחמת חרבות ברזל והנרצחים מאותו בוקר. אחד הנופלים הוא יפתח יהווה, זיכרונו לברכה. את האימון ליוו גם מספר בוגרים שלנו, ביניהם דוקטור אורטל, דוקטור דרור ואהוד, שלושתם לוחמים במגלן. אני מכיר היטב את רוב היחידות המובחרות. לאורך השנים אני מבחין ברעות ונתינה יוצאי דופן של אנשי היחידה הזו. לא ברור לי איך זה קורה, אבל זה מרשים מאוד. סיפור שני על יפתח יעוץ, זיכרונו לברכה. יפתח היה חניך שלי בשנה ה-32, והם מהבולטים שבהם. בקיץ 2018 קיבלתי החלטה לסגור את כל הסניפים שהיו לי ולפתוח קבוצה אחת של יהלומים בהרצליה. קראתי לזה מודל היהלום. בחרתי שלושה חניכים בולטים שיהיו לצידי, והבולט ביניהם היה יפתח. כך לאורך מספר חודשים יפתח היה לצידי והפגין את היכולות המדהימות שלו. ידעתי שאני יכול לסמוך עליו במאה אחוז. יפתח התקבל ליחידת מגלן החל בדרך של מצוינות שבה סיים מסלול, הפך להיות מפקד צוות מצטיין ולאחר מכן הגיע לתפקיד היוקרתי של קצין אג"ם של ה יפתח היה קרוב לשחרור מצה"ל עד שהגיע השביעי לעשירי. יפתח קפץ עם סגן מפקד היחידה, חן בוכריס, ויחד עם שלושה לוחמים לקיבוץ נחל עוז, ושם נקלעו למערב ולקרב שבמהלכו נהרגו יפתח יחד עם סגן מפקד היחידה, רב סרן חן בוכריס, זיכרונו לברכה, וסמ"ר אפיק רוזנטל, זיכרונו לברכה. יהי זכרם ברוך. הסיפור השלישי, מכתב פרידה שלושה חודשים בלבד לפני שנפל אפתח, לקח חלק במבצע גדול מורכב בג'נין, שנקרא בית וגן. הוא היה בכוח הראשון שנכנס, והאחרון שיצא. אבל רגע לפני הוא פתח את הטלפון ושלח לחבר טוב מהבית מכתב. ביקש שאם יקרה לו משהו, יעביר למשפחתו. וכך הוא כתב, הרבה מחשבות מתרוצצות בראש, על למה אנחנו, למה עכשיו, למה שם, מתח באוויר, וגם בדיחות שחורות, על מי יחזור ומי לא, כתב אפתח. הרבה דגשים, לעבוד לאט, להיות ערניים, לסרוק כל הזמן. אנחנו יודעים לקראת מה אנחנו באים. האויב מכיר את השטח, מכין לנו הפתעות. עוד מעט נעמוד בשטחי כינוס, בתדריך האחרון לפני יציאה, בידיעה ברורה, לפחות לי, שאנחנו יוצאים למבצע שלא כולנו נחזור ממנו. למרות זאת, אני מסתכל אחורה על הצדדים ואני מאוד בטוח בעצמנו. אנחנו חדים, התכוננו היטב, וכבר היינו במרחב הזה כמה פעמים. אני מנסה לדמיין לעצמי את השעות הקרובות. להוביל את הדבר הזה להיות שם ראשון בחלק הכי מורכב, זה בדיוק מה שחינכתם אותי לעשות, כשהמחשבות מעט בורחות, למה אנחנו ולמה עכשיו. על זה אני חושב, ופתאום התשובה ברורה לי מאוד, להילחם על הארץ הזאת, להוביל את היחידה הזו. זאת לא גבורה עילאית, זה סטנדרט. ואם הייתי צריך לפסל מחדש את חיי, לא הייתי משנה דבר. אוהב אתכם. הסיפור הרביעי על הדור המופלא. אתמול אירחנו את אחד הבוגרים היקרים שלנו, נקרא לו בשם א', והוא לוחם במגלן. א' שיתף את היהלומים הצעירים בחוויות שלו מלפני הגיוס במסלול המפרך במגלן וכל מה שקרה לו מהשביעי לעשירי. מה שעובר כחוט השני לאורך כל הדרך הארוכה של א', זאת הגישה שלו. בכל סיטואציה בחיים יש לנו אפשרויות בחירה. א' מתאר מצבים מאוד מאתגרים כשבכל פעם הוא בוחר לראות את הטוב והחיוב. כשנפצק ונאלץ להפסיק את המסלול כחודש וחצי לפני הסוף המיוחל ולרדת מחזור ולהשלים עוד ארבעה חודשים ואז לסיים מסלול הוא בוחר לראות את הטוב שבזה וזה אומר להכיר צוות נוסף, להתמקצע. כששאלתי אותו אתמול בשיחה איך הוא מתמודד עם כל החברים שנפלו 26 לוחמים מיחידת מגלן נפלו מאז השביעי לעשירי זה מספר עצום, בטח ביחס ליחידה כה קטנה. הוא ענה שהוא בוחר ללמוד דרך זה, להאריך את החיים ולהוקיר כל דבר פשוט שנראה לכאורה כמובן מאליו. העולמים הצעירים היו מרותקים אליו לכל אורך השיחה. קל לומר דברים כאלה, הרבה יותר מאתגר לפעול כך. יהי זכרו של יפתח ושל כל הנופלים והנופלות ברוך, ושנדע להיות ראויים לכך. להם. מוזמנים לשתף שבת שלום, יבל אלה, מורה חתור, אופיר ברף.